שלום לך ורד וייסמן, בת 56, גרה במודיעין, אימא לשחר, לשקד ולזיו, אשתו של ניר, של בני, סליחה, כבר 34 שנים, מאמנת, מנחת קבוצות ב-17 שנים האחרונות. ערב טוב. ערב טוב, ערב טוב. אז ורד, כשביקשתי קצת שתספרי לי עלייך, אז רשמת לי שאת בעלת קליניקה, את נמצאת בלמידה מתמדת, אוהבת כל יום בעבודה שלך, אוהבת אנשים ובעיקר אוהבת את אנשי הקצוות, את הנוער בסיכון, את הצעירים על הרצף, זוגות במשבר, ואמרת שאת מצליחה להתאהב בכל קבוצה ובכל מתאמן ומתאמנת באשר הם. את אוהבת בזכות זה ומעריכה את החיים עצמם. והמוטו שלך ורק אהבה מביאה אהבה, וזה פוגש אותך כל יום בחיי. אז בואי קצת נדבר על המוטו הזה. נכון. אז בעצם אני אגיד שאני באמת, מה שמניע אותי בכל בוקר זה באמת האהבה שלי הגדולה למה שאני עושה, אה, בכל היבט, באמת, אני קמה עם תשוקה מאוד מאוד גדולה למה שאני עושה, אני מגלה עולמות חדשים בכל פעם מחדש. תכף נדבר איך התגלגלתי לתוך התחום הזה, אבל באמת אני מצליחה להתאהב ממש, אמיתי, בדלת. כשהם נכנסים אליי, אני כבר, מה שנקרא, מוצפת באהבה. זה מה שמוביל אותי, זה מה שקורה בקליניקה שלי, זה מה שקורה בקבוצות שאני מלווה. אני עובדת באמת עם מגוון אוכלוסיות, מאנשי קבע שאני מלמדת אותם אימון, ועד באמת צעירים על הרצף, שזה באמת ללמד אותם את הדברים הכי בסיסיים, ואני כל כך אוהבת את זה שאני עושה המון דברים במקביל, והכל מתכנס לכדי הדבר הזה שנקרא אהבה, והאהבה של כל אדם באשר הוא. אה, גם שכחתי לציין שאני עובדת עם טרנסג'נדרים, אז גם הדבר הזה שזה לא תמיד קל ולא תמיד פשוט להיכנס לתוך העולם שלהם, אבל אני באמת עושה את זה בתשוקה ממש ממש גדולה. אני באמת אוהבת את מה שאני עושה. אנחנו בהמשך באמת גם נדבר על, קודם כל, גם איך את מצליחה בעצם להיכנס לעולמה, מה מאפשר להם להכניס אותך לעולם שלהם, ודיברת באמת על האנשי הקצוות, ולעומת האנשים המעט מעט רגילים, אבל את מובילה, אני מכירה אותך כבר כמה שנים טובות, ויש בך תמיד משהו שכזה, לא נושא דגל כזה של ז'אן דארק, אבל יש לך איזשהו מסר, שאני חושבת שגם במפגש הזה וגם במפגשים אחרים שגרמו לנו להיפגש הערב, זה לבוא ובעצם להגיד מה זה, מה חשוב לך, מה חשוב לך לצעוק לעולם, מה חשוב לך מתוך כל ההיכרות הזאת. קודם כל אני באה לכל הקבוצות שלי וגם למתאמנים שלי, אני תמיד באה בגובה העיניים, אין שום דבר, אני לרגע לא חושבת שאני יודעת משהו יותר מהם. אני חושבת שאני הגעתי לתוך התובנה הזאת בגיל מאוד מאוד צעיר, שכבר אז תמיד, וכל סיפור חיי הוא שתמיד אימצתי לליבי את כל אלה שאף אחד לא רצה להתקרב אליהם. אם זה הילדים שהיו כבדי משקל, והייתה לי חברה צולעת, שאף אחד לא התייחס אליה, ותמיד היא הייתה אצלי בבית. כל בעלי החיים העזובים היו אצלנו בבית. זאת אומרת, זה משהו שלגמרי, איך שאני, לאן שאני מסתכלת, ואני רואה גם את אחי, איך הוא מתנהל, כנראה שזה משהו שיש לנו ב-DNA, תודה לאל, אבל אני תמיד באה בגובה העיניים, תמיד יוצאת מכל מפגש ושואלת את עצמי מה הוא לימד אותי או מה היא לימדה אותי, ואני לומדת כל כך הרבה מתוך המקום הזה שבאמת אני באה מאוד מאוד, מאוד מאוד פתוחה לכל המפגשים האלה, והדבר שהכי מוביל אותי באמת זה קודם כל להיות בהקשבה, להבין מה הצורך. אני מאוד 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 מחוברת לעניין הזה של מה הצורך, באמת מה הבן אדם רוצה להגיד בתוך הדבר הזה. הנה היום סיימתי יום של 4 אימונים בקליניקה,
ואמורים לצאת מותשים מיום כזה, 4 שעות ברצף, זה לא פשוט להיכנס, מה שנקרא, לעולם של האחר, ואני אחר כך יושבת עם עצמי, מה למדתי ממנו, מה למדתי ממנה, מה בעצם הוא אמר, מה מסתתר שם, זה מאתגר אותי, אני מאוד מאוד אוהבת מאוד אוהבת את הדבר הזה. אני יכולה לספר שבעצם כל חיי כנראה הייתי בתחום מבלי לדעת, אני דווקא הגעתי מהעולם העסקי, אני לגמרי, התפקיד האחרון שלי הייתי מנהלת השיווק של תיאטרון הבימה 12 שנים, ואז ביום בהיר אחד שמתי את המפתחות ואמרתי אני רוצה להרגיש את אותה תחושה שהרגשתי כשהייתי מדריכה ורשג"דית בצופים, זאת התחושה שהתחברתי אליה, זה מה שרציתי, וכשלמדתי את הנחיית קבוצות אמרתי וואו זה, ואז כשלמדתי את האימון, זה יותר מדויק, זה ממש זה, ואז החיבור של שני העולמות האלה ממש נתנו לי את התחושה הזאת של השלמות הזאת, וכשאני מסתכלת אחורה אז תמיד הייתי מין כזאת מאמנת ומתווה דרך ואיזשהו לוקחת אנשים מנקודה לנקודה בלי לדעת את המקצוע, גם לא ידעו שקיים מקצוע כזה אז, גם עם השחקנים של הבימה וגם עם בכל סיטואציה שהייתי בחיים שלי כנראה שזה היה משהו וזה פתאום כל כך התחדד לי בפעולה הזאת שעשיתי, שקמתי ופשוט הלכתי, כולם הרימו גבה, מה, למה את בכזה תפקיד, לאן, מה, מי, ואמרתי לא, זהו, אני צריכה למצוא עוד פעם את התשוקה הזאת, את האהבה הגדולה הזאת לאנשים ולא רק לראות את התפקיד, ואני כל כך שמחה שהצלחתי למצוא את הדבר הזה, באמת לא ידעתי שקיים דבר כזה, זה לא סתם ללכת למקום עבודה, זה ללכת עם שליחות, עם תשוקה, עם אהבה אמיתית, זה וואו. כנראה שהדבר הזה מצא אותך ולא את מצאת אותו. כנראה גם. ללא ספק, אבל הבחירה שלך עם כל עבדת בכל זאת עם שחקנים, עבדת בתיאטרון הבימה, גם כשהיית בתור ילדה, את היית ילדה עם חברות, הבאת לבית של ההורים, אבל משהו בסופו של דבר לבחור, יש משהו שבין להיות חברה של ילדים שפחות מקובלים בחברה, לבין לאסוף חיות מסכנות, ועדיין המקום הזה של לבחור באמת לעסוק עם האנשים האלה, מתוך איזשהו מקום של אהבה ותשוקה ולמידה, אבל זה ללכת על אנשים שלא יודעת אם זה הביטוי הנכון, תתקני אותי אם אני טועה, כי את מכירה אותם יותר טוב, שבעצם נמצאים דווקא בקצה, בשוליים. בעיקר אני חושבת שמתוך הקהלים שציינת, בואי נדבר דווקא על שאותי מאוד מעניין, אני חושבת שיש לנו איזושהי מטרה הערב, זה בעצם לספר לאנשים דברים שהם לא יודעים, כדי לקבל את אותם הצעירים האלה על הרצף. אז בואי, מה מיוחד בלעבוד איתם? מה מאתגר אותך שם? מה תחושת ההצלחה? אז קודם כל נקודת הפתיחה היא אותה נקודת פתיחה של באמת להתאהב בהם, וזה לא תמיד פשוט. להבין את השפה, שזה חלק מאוד מאוד משמעותי, את ההתחלה, מה שנקרא של החשיפה שלי לתחום הזה הייתה דווקא עם קבוצה של סטודנטים שהם על הרצף באוניברסיטת תל אביב, שליוויתי אותם במשך השנה בכל מה שקשור בכישורים חברתיים, ולחשוב על סטודנטים שלומדים מדעי המוח ולומדים מחשבים וחבר'ה מבריקים, וקושי בסיסי בהבנה של סיטואציות ממש ממש ברורות, ללמד אותם איך לנקות את הבית שלהם, ולמה בכלל צריך לנקות את הבית שלהם, ולמה הם צריכים להתקלח, ומה קורה שהם מתעניינים בבחורה באוניברסיטה, באמת את הדברים, התואר הזה והתמימות הזאת, זה משהו שהוא כל כך מקסים, מה שחלק גדול מהחברה שאנחנו נמצאים בה לא ממש נמצאים במקום של הכלה והבנה מה בעצם הצורך שלהם, וברגע שמסבירים להם וברגע שמפרקים להם את זה למשימות קטנות וברגע שהם מבינים את הרציונל סביב הדברים, המון דברים פתאום משתנים, המון דברים פתאום, כי הם עם החבר'ה שאני עובדת שהם על הרצף בתפקוד גבוה,
יש שם הבנה, יש שם אינטליגנציה, למרביתם אפילו אינטליגנציה מאוד גבוהה, אפילו מעל הממוצע, שכל מה שצריך, וזה מה שיפה, שצריך בעצם לתווך להם, לפרק את זה, להסביר להם את הדברים. אותי זה מאוד מאוד מאתגר, להבין איך הראש של כל אחד עובד, כי גם אם אני יושבת עם קבוצה של 5 או 6 בנים, חלקם, הרוב הגדול זה בנים, אבל באמת לפרק להם את זה ולהבין שאחד הבין את זה בדרך הזאת והשני בכלל לא הבין שום דבר או הבין משהו אחר לגמרי, ואז צריך לשבת ומההתחלה להבין איך הראש שלו עובד ואיך בעצם להסביר לו את הדבר. זה דבר מופלא בעיניי, להבין שכולנו שונים וכל אחד בעצם המוח שלו עובד אחרת, וכולנו במובן כזה או אחר על הרצף, וזה באמת מאתגר, שעושים את זה באהבה. העבודה עם צעירים על הרצף לא תמיד אנחנו מקבלים חזרה, אני בכל אופן לא תמיד מקבלים חזרה אהבה, כי לא תמיד הם יודעים לבטא אותה, ולא תמיד זה בדרך שהם רגילים, אבל מספיק שאני קולטת את זה בעיניים שהם הצליחו משהו, או שפתאום הסימון נופל, או שפתאום אחד ההורים אומר לי וואו, הוא פתאום הצליח לעשות דבר כזה או אחר, או הוא הצליח לעבור רעיון עבודה. אלה דברים שהם באמת דברים מדהימים, והתמימות הזאת באמת היא משהו שהוא מקסים בעיניי. אני אתן לכם דוגמה, עשיתי סימולציה של רעיון עבודה עם בחור שסיים את התוכנית שלו באוניברסיטה, ואז ממש אנחנו בסימולציה מצולמת, ואז פתאום הוא מוציא את הנעל שלו, אני רואה אותו מוציא את הנעל, נעל חורפית כזאת, ממש פותח את הנעל, ואז אני אומרת לו, מה אתה עושה? אז הוא אומר לי, מגרדת לי הרגל. זאת אומרת, ואת לא יכולה שלא לצחוק, ומצד שני, איך את מסבירה בעצם שלא עושים את זה ברעיון עבודה, ואתה לא יכול להוציא את הנעל ואת הגרב ולגרד את הרגל. מה לא בסדר? ויש בזה משהו, כאילו נכון, מגרדת לו הרגל, מגרדת לנו הרגל, אנחנו אמורים לגרד אותה. אז יש בזה באמת המון דברים שהם מקסימים, ופתאום שהם מבינים, אוקיי, נכון, יש בזה משהו, וזה באמת מוזר. וזה נשמר? כלומר, ההבנה הזאת היא נשמרת לאורך זמן? אם חוזרים על זה כמה וכמה פעמים, זאת אומרת, ברגע שאנחנו נכניס את זה לתבנית של מה מותר ומה אסור, או מה נהוג לעשות, או מה לא נהוג לעשות, אז כן, אז זה משהו שיתקבע עם הזמן. שוב, נורא תלוי איפה הוא נמצא על הרצף, זה אחד הדברים הכי משמעותיים שיש. אז זה חלק מאוד מאוד חשוב. אני מעבירה המון סדנאות לרכזות שעובדות בשירות הלאומי, עובדות עם צעירים על הרצף בכל מיני תחומים, כולל אחת ההתמחויות שלי זה גם מיניות, ולהביא את המיניות, את עולם המיניות לחבר'ה צעירים על הרצף, זה לא פשוט, כי מצד אחד יש בושה מאוד מאוד גדולה, מרביתם לצערנו לא מדברים איתם על זה, כי לפעמים אפילו לא מאמינים שהם יגיעו לשלבים כאלה, מין אמונה כזאת, לא תהיה לו זוגיות אז אין מה לדבר על הדבר הזה, ואז פתאום כשאנחנו מדברים על זה בפתיחות, עם סרטונים, עם באמת למידה, זה וואו, זה פתאום מנרמל המון דברים שהם מרגישים, ושם נפתח עולם שלם, שהם מבינים שהם כן יכולים לגשת למישהי, אבל מה מותר ומה אסור, כי לפעמים הם יכולים להסתבך בכל מיני דברים, כי הם לא מבינים מה אסור, ואז זה נורא לגיטימי אם בא לו להגיד משהו או בא לו לעשות משהו, והוא לא יודע איפה הגבול. אז ברגע שמדברים על הדברים, והכל נכנס לתוך תבניות, ומתחילים להבין שככה הדברים עובדים, אז בהחלט יש עקומת למידה, ואפילו גדולה מאוד. אז צריך הרבה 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 סבלנות, הרבה אהבה. ובואי נדבר על הצד השני, הרי בסופו של דבר העבודה שלך היא איתם כדי לנרמל להם סיטואציות, או כדי שהחברה, כדי שהם ידעו איך בעצם להיות חלק מהחברה. אבל בואי נדבר על החברה, מה את עושה בעצם למען בקרב החברה, כדי שגם היא תדע איך לקבל אותה, אם את עושה.
תראי, עם החברה זה כמובן מורכבות הרבה יותר גדולה. אני מדי פעם נפגשת עם ההורים, נורא נורא תלוי באיזה סיטואציה, כי הם מרביתם בוגרים, אז אנחנו לא חייבים לערב את ההורים. אבל יש כאלה שכן, באמת ההורים קצת, כמובן שאני לא מוציאה שום דבר מבחינת חיסיון וכל הדבר הזה, אבל לפעמים כן יש איזושהי הנחיה שאני מלמדת את ההורים, או פותחת להם את העיניים איך אפשר להימנע מהתפרצויות, או כל מיני דברים כאלה שקורה איתם בבית, ומה שאני עושה המון עם אנשים שעובדים איתם, אותן רכזות, שעובדות איתם, מעסיקים, שהמון פעמים אחד הדברים שאני גם עשיתי עד לא מזמן, מפאת זמן הפסקתי לעשות את זה, זה לעבוד בעצם עם צעירים על הרצף, שהם גם משוקמי ביטוח לאומי, מכל מיני סיבות, הם גם על הרצף וגם מקבלים קצבאות מביטוח לאומי, והמטרה היא להכניס אותם לעולם התעסוקה. אז גם שם להסביר לאותה עובדת בביטוח לאומי מה הצרכים, או איך לטפל, או איך לעבוד עם אותו צעיר שהוא גם חס וחלילה, סתם אני אומרת, עבר תאונת דרכים, והוא גם על הרצף, איך בעצם לעבוד איתו, וכמה לא פשוט לשלב אדם כזה בתוך המערכת. אז פחות עם העולם בחוץ, יותר איתם ועם המסגרות הקרובות שלהם. באמת אני מנסה, זה מין תעלומה כזאת גדולה של כן לדבר איתם, לא לדבר, הם נורמליים, הם לא נורמליים, כאילו מה הם מבינים ומה הם לא מבינים, ויש פה סטיגמטיות מודה, היא בעיקר גם מבורות. אני חושבת שאחת המטרות של המפגש הזה היא בעצם לדבר על הבורות הזאת, של אני כבן אדם שפוגש אותם עכשיו בסופר או בתיאטרון או לא משנה איפה, ואני לא יודעת, או אני לא יודעת את זה, זאת אומרת, גם צריכים כן להסביר להם את המותר ולא מותר מבחינת הקודי התנהגות, שדיברת גם על נושא של מיניות או דברים כאלה, אבל בסופו של דבר אנחנו לא רוצים הרי להמשיך ולהנציח, כי יש להם יכולות, אני אומרת, הם סטודנטים למדעי המוח, כאילו הפער ביני לביניהם אינטלקטואלית הרבה יותר גדול, ממש. ודווקא במקומות האלה, ובאיזה מסגרות בעצם זה נעשה? דיברת על אוניברסיטת תל אביב, באיזה עוד מסגרות שאת מצטרפת אליהן, שאת יוזמת? אז יש גם באוניברסיטאות באמת כל מיני אפשרויות שהאוניברסיטה נותנת לליווי של סטודנטים. יש גם תוכניות כאלה, תוכנית דרור, שהיא באמת מה שנקרא משלבת ונותנת להם שנת מכינה כזאת לפני שהם מצטרפים לאוניברסיטה, כדי באמת לתת להם להתרגל לסיטואציה, כדי שהם יבינו מה זה אומר, מה קורה, מה זה אומר שיעור בכלל. הם לא נבחנים, הם לא, זאת שנה שהיא מכינה, ממש כדי לתת להם לטעום את העולם האקדמי, וזו תוכנית שהיא בדרך כלל היא פתוחה מגיל 18 עד גיל אפילו 30 ומשהו, 35 אם אני לא טועה, ואז בעצם מקבצים קבוצה שבעצם הולכת יחד במהלך השנה הזאת. הם חוזרים הביתה לישון בבתים שלהם, אבל הם בעצם עוברים המון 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 סדנאות, בנוסף ללימודים שלהם באוניברסיטה, הם עוברים המון המון תמיכה. בנוסף, כמו שאמרנו, יש בני ובנות שירות לאומי על הרצף, מה שנקרא בכל מיני, יש גם בצבא תוכנית שהם בעצם על הרצף, ויש גם בתוך המסגרות של שירות לאומי, ובעצם אני מעבירה אותם שנה שלמה שאני נפגשת איתם אחת לשבועיים בערך, וממש אנחנו עושים, יש ממש תוכנית, אם זה כישורים חברתיים, אם זה ביטחון, ללמד אותם לעמוד מול קהל, כל האינטראקציות ביניהם, לתת להם לארגן דברים, קבלת החלטות, עצם הישיבה, וכל אחד יכול להיות פתאום עם התנועות שיש לו, עם הטיקים שיש לו, קולות שיש להם שפתאום מישהו יכול להוציא פתאום. אז
איך מתנהגים בקבוצה, איך אני לא צוחק על מישהו, איך אני לא מחטט באף כי עכשיו זה מה שבא לי. כל הדברים האלה בעצם, מתוך האינטראקציה בתוך הקבוצה, זה מטורף איך הם נכנסים בתחילת שנה, ואיך הם מסיימים את השנה, גם מבחינת הביטחון, וגם מבחינת הכלים להתמודד מול קבוצה. ולא תמיד, זה לא אומר שיהיה להם הרבה יותר קל בחוץ, אבל לפחות הם בקבוצת השווים, ואז כן, הם מתבטאים יותר, הם מקבלים, הביטחון שלהם עולה באופן דרמטי, הם מקבלים המון המון צידה לדרך. ההבדל בין קבוצה לבין אימון שהוא אישי, אז כמובן שבאימון אישי כשהם באים לפה לקליניקה, אז כמובן שיש יותר מיקוד במטרות, יותר עבודה אחד על אחד, זה הרבה יותר משמעותי, אבל דווקא אלה לפעמים חסר להם דווקא הכישורים בתוך הקבוצה. זאת אומרת, זה לפה ולפה. זה מאוד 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 תלוי מה הבן אדם רוצה להשיג, יש כאלה שהם באמת ברמה שאי אפשר להבחין, שבאמת את לא תבחיני בשום דבר, אין שום דבר חיצונית, את לא רואה שום דבר, זה ברור, אבל אני אומרת גם מבחינת ההתנהלות, ויש מסביבנו המון אנשים שהם פשוט מגלים בגיל מאוד מאוחר, פתאום מקבלים את החותמת שהם אוטיסטים, בעיקר בעקבות הילדים שלהם שנולדים, והיום בגלל המודעות מגלים בגיל יותר צעיר שהם אוטיסטים, ואז בעצם אחד ההורים פתאום אומר, עכשיו אני מבין מה סחבתי איתי כל השנים ולא ידעתי שאני כזה, וזה לא משנה, הוא יכול להיות רופא והוא יכול להיות מהנדס, אבל יש לו קווים אוטיסטיים, וזה משהו שבאמת בעקבות הולדת ילדים, המון הורים מקבלים פתאום מן איזשהו שקט, פתאום אומר, אוקיי, עכשיו אני מבין, והצלחתי להתגבר בחיים ובסדר, אבל זה לא היה פשוט, ועכשיו אני מבין מה זה. גברת, מאיפה זה בא? אני רוצה להבין, את מדברת גם על אח שלך, את מדברת עליהם בכל כך הרבה, והבחירה שלך לבחור באנשים שנמצאים בקצוות, אז אני יכולה להבין המטרה שהם השתלבו ולתת להם מיומנויות בכלל, אבל מה הפשע? למה בחרת באנשים האלה? זה לא קל, ונכון שאני, כמו שאני מכירה אותך, זה לא רק בגלל הפרנסה, אבל מאיפה זה מתחיל לך? כמו שאמרתי, אני חושבת שזה מתחיל לי מהבית, ואני חושבת שבאמת זה היה שם כל הזמן, זה הלך והתעצם כל הזמן, ותמיד הייתי, גם בצבא הייתי מדריכת נוער בסיכון. זאת אומרת, כל הזמן באמת הייתי מהמקום הזה שגם תמיד מגשר, בקלות אני חייבת להגיד, ילדים שמוחרמים, תמיד מצאתי את עצמי איכשהו שם ומגוננת בצורה כזאת. ומה זה נותן לך? איפה זה פוגש אותך? מה הוואי שלך הזה? השמחה הזאת, התחושה הזאת שבאמת אני נמצאת בנתינה, אני לא מרגישה בכלל שאני נמצאת בנתינה, בוא נתחיל מזה. אני חושבת שאני מקבלת כל כך הרבה מתוך המקום הזה שמשהו שאני עושה ממש ממש בקלות, משהו שבאמת אני לא מתאמצת. אני מזהה את המצוקה די בקלות, ואני הולכת לכיוון של הדבר הזה וחוקרת יותר ויותר מה זה אומר נוער בסיכון, או מה זה אומר אישה מוכה, או מה זה אומר ילדה מוכה, ולצערי יש לי כל מיני מקרים בקליניקה שמגיעים אליי גם של ילדים מוכים, או גם של כל מיני סיפורים מאוד מאוד לא פשוטים ומאוד מורכבים, ואני חושבת שאני מקבלת מזה כל כך הרבה, אני מתמלאת, אני לומדת, אני סקרנית, אני בן אדם שכל הזמן לומד, כל הזמן אני קוראת, כל הזמן אני מפתחת את הכלים שיש לי, זה תחום שחייבים להתפתח בו, כי יש כל כך הרבה דברים שכל הזמן קורים, ואם אני מרגישה שאם אני אשאר אחורה, אני איפשהו אפספס, אני חייבת תמיד להיות בשפה של צעירים,
תמיד להבין את השפה של צעירים, זה לא משנה איפה הם נמצאים, יש להם שפה משלהם, כל מה שקורה בטכנולוגיה, כל מה שקורה, אני חייבת כל הזמן להיות בתוך המרדף הזה, כדי שהם ירגישו באמת שאני מבינה אותם, מצד שני אני מביאה גם את מי שאני כמובן, זה לא אומר שאני בחורה בת 18 או בת 20, אני מביאה את הניסיון שלי, לא מתוך המקום, שוב, שאני יודעת יותר, אלא מתוך המקום שצריך לחשוב לרוחב, ולא לחשוב שיש רק דרך אחת, וכל הזמן עם כל סוג של אנשים שאני עובדת שהם על הקצה, כל הזמן אני פותחת את החשיבה, כל הזמן מה עוד אפשר, ואיך עוד אפשר, ומה עוד אפשר לעשות. אז אני חושבת שמה שאני מקבלת זה באמת מבחינתי החיבוק הזה בסוף האימון, או שאני רואה את ההתפתחות, אין משהו גדול מזה. בעיניי זה לא שווה שום כלום, לא כסף, לא שום דבר. ההבאה הזאת, או אימא שאומרת לי, וואו, הילד שלי הצליח לעשות א' ב', או הצלתי איזה זוג שהיו ממש במקום ממש ממש לא טוב, מי צריך יותר מזה? לפני ש... זה באמת מרשים גם שומעים את זה, רואים את זה, ההתלהבות שלך וכן הלאה, אבל לפני שלצערנו השעון מתקתק ואנחנו עוד מעט נאלצות לסגור את המפגש, אני כן רוצה שיש לך במה נהדרת, לבוא ולהגיד בעצם מה המסר שלך, מה המסר שלך לנו, לסביבה, לאנשים הפשוטים, היום-יומיים, לא לכל החברות וכן הלאה, מה חשוב לך שנדע ויותר מזה מה חשוב שנעשה? אני חושבת, אם אנחנו מדברים כמובן על הצעירים על הרצף, הדבר הכי חשוב זה קודם כל להבין, קודם כל את השונות, לפעמים רואים, שומעים, זה משהו שאנחנו יכולים עוד לפעמים לזהות, המון סבלנות, אני חושבת המון סבלנות וחמלה, המקום הזה שאני חושבת שאנחנו כאנשים בוגרים, עם ראש על הכתפיים, וככל שאנחנו נבין שיש סביבנו ולצערנו זה הולך וגדל, אנשים שהם שונים מאיתנו, ואנחנו נבין שאותם צעירים על הרצף, או ילדים על הרצף, יש להם את התשוקות שלהם, יש להם את הרצונות שלהם, את הפחדים שלהם, את הדברים שהם מדביקים על עצמם מגיל מאוד מאוד צעיר, שהם מרגישים את השוני הזה, והם סוחבים את זה שנים עליהם. ברגע שאנחנו נבין את זה, ואנחנו באמת נגלה חמלה מולם, לא יקרה שום דבר אם קצת גם נעשיר את הידע שלנו בתחום. אני חושבת שאנחנו נהפוך להיות חברה הרבה יותר טובה, הרבה יותר סבלנית, הרבה יותר מכילה, הם מדהימים, אין שום סיבה שלא, הם לא תמיד יודעים לבטא את זה, הם לא תמיד יודעים להגיד מה הם רוצים, מה הם אוהבים, ממה הם פוחדים, אבל זה בסדר לשאול, זה בסדר לא לגעת בהם, כי הם לא אוהבים בדרך כלל מגע, אבל להבין שיש שם אדם חושב, מרגיש, וצריך רק לבוא בחמלה ובידיים פתוחות, ובעיניים אוהבות, זה תמיד. אני חושבת שזה מסר נכון בכלל בימים רגילים ולא רק בימים טרופים. בדיוק. הסבלנות והחמלה והסובלנות, שזה נכון לכולנו, לא רק לצעירים על הרצף או למבוגרים על הרצף, אלא כחברה לדעת לקבל את השונה, לדעת להיות סבלן ולא לעשות במקומם. זה ממש ממש חשוב, לא לעשות במקומם. הרבה פעמים אנחנו חושבים הוא לא מסוגל, אז אני אעשה במקומו. אין דבר יותר מתסכל, הם יודעים להגיד את זה, חלקם, אין דבר יותר מטריף שעושים במקומי. לא, תסבירו לי ותנו לי לעשות. זה העניין, אוקיי? אני אדם, יש לי פה משהו. זה שאני שונה, אחר, או שאת שונה, תלוי איך מסתכלים על זה, אז בדיוק, אז תסבירי לי, תפרקי לי את זה, ותני לי להתמודד. זה ממש חשוב בעיניי. תודה שהספת, אני חושבת שזה באמת נכון, אנחנו לפעמים חושבים שזה קורה גם לאנשים שמוגבלים פיזית, אז נדמה לנו שהם גם מוגבלים באוטומט. בדיוק. נפשית. ורד, תודה רבה על טיפים מאוד מאוד חשובים, תודה רבה שנזכה באמת להיות חברה טובה יותר בזכותך, ובזכות אנשים כמוך,
שמחנכים גם אותנו, ושבאמת נהיה סבלנים וסובלניים כמה שיותר. אמן, תודה. אמן. תודה, תודה.